אני רוצה לשאול אתכם שאלה, תחשבו אבל בראש פתוח, בסדר? בסדר? תראו, חכמנו אמרו שקורח היה עשיר והיה מה היה? איזה תכונות טובות היו לו? מה? חכם, פיקח לא, קורח קורח היה חכם והיה פיקח והיה לו רוח הקודש ו... היה, מה? תכונה חשובה מאוד הייתה לו לא, טובה, תכונה טובה מנהיגות הוא היה יכול לסחוף אחריו את כל עם ישראל עכשיו תחשבו לרגע מה היה קורה אם לקורח לא היה יצר הרע אדם שיש לו המון כסף ויש לו רוח הקודש והוא חכם ויש לו כוח להשפיע על כל עם ישראל מה אדם כזה מסוגל לעשות עם הכישרונות שלו? להעניק, תחשבו על הכישרון, אם היה לו... להיות מלך. אבל הוא לא מלך. הוא רק, הוא לא רק, הוא לוי. הוא היה סוחב את הארון על כתפיו. הוא לא ראש ממשלה. אבל יש לו כישרון להשפיע על כל עם ישראל. יש לו פיקחות. יש לו המון כסף. יש לו רוח הקודש אפשר עם הכישרון הזה להחזיר בתשובה את כל עם ישראל מה הפריע? היצר אתם יודעים לקורח היה נכד, היו נכדים שהיה להם את כל הכישרונות שלו כמעט אבל לא היה להם יצר הרע אחד מהם היה קוראים לו אלקנה אחד זה הבן שלו איפה היה הבן של אלקנה? שמואל היה לו את הכישרון הזה של קורח והוא השתמש בו בצורה חיובית אני רוצה לברך אתכם בכישרונות של קורח בלי היצר הרע שלו אפשר? שיהיה לכם אושר רוח הקודש! פיקחות! יכולת להשפיע על כל עם ישראל! ועם זה תצליחו להביא לעם ישראל הרבה ברכה! אתם יודעים, עד היום אנחנו נהנים מקורח. איך אנחנו נהנים מקורח? אנחנו אומרים את המזמורים שכתבו אותם הבנים שלו. אתם יודעים מה היו עושים בני קורח? היה להם כישרון לקחת כינור ולנגן וכך שמעתי פעם מאבא שלי מהרב אליהו. היה להם כישרון הם רואים איזה בן אדם עצור, הם יודעים למה הוא עצור, הם יודעים בדיוק איזה ניגון יוציא אותו מהעצרות שלו. רואים בן אדם חלש, יודעים איזה ניגון בדיוק יוציא אותו מהחולשה שלו. רואים בן אדם מיואש הבן אדם הזה מגיע למקדש רואים אותו הלווים רואים אותו הכהנים יש להם חצוצה או כינור או נבל
או מצלתיים, או הכל ביחד, ונגדים את הניגון, והבן אדם מרגיש איך כל הייאוש עוזב אותו, והוא כמו אריה. והיו לבני קורח כישרון, אם הם רואים מישהו שהוא מתאים, הם יכולים באמצעות הניגון להפוך אותו לנביא. זה עליהם כישרון גדול. הם ירשו אותו מאבא שלהם, אבל את הכישרון הם לקחו, ואת יצר הרע הם שמו בצד. בצד. אתם יודעים שבעזרת השם יתברך, כשיהיה בית המקדש בנוי, נצטרך מאוד את הכישרון של קורח ובלעם, אבל בלי היצר הרע. נצטרך עושר, ונצטרך מנהיגות, ונצטרך ענווה, ונצטרך פיקחות, ונצטרך רוח הקודש. אתם רוצים את מקדש? כן! אתם רוצים את מקדש? כן! אתם רוצים את מקדש? כן! אתם חייבים להיות פיקחים! כן! אמן! חייבים להיות פיקחים! אמן! חייבים להיות צדיקים! אמן! שמחים! אמן! מידה טובה! אמן! מעשים טובים טובים! תורה! אמן! רוח הקודש! אפילו עושר, ענווה, מנהיגות. אתם יודעים את מי בירך השם במנהיגות? שרה? מי? משה, לפני משה. אברהם, מה כתוב לאברהם? מה כתוב אברהם? שאמרה שהקדוש ברוך הוא בירך את המנהיגות. איזה ביטוי יש של עם, תחזרו כולם, עם המון גויים, עם המון גויים, עם המון גויים. זה ברכה רק לאברהם וגם לנו. ברכה רק לאברהם וגם לנו! גם לנו! בטח גם לנו! כל אחד מאיתנו צריך להיות? כל אחד צריך להיות? בטח! אספר לכם סיפור. רוצים לשמוע סיפור? פעם אחת, זה סיפור אמיתי. פעם אחת מתקשר אליי מישהו מארצות הברית, אמר לי, כבוד הרב, אני פרופסור באוניברסיטה ואני רוצה לבוא לבקר אותך. אמרתי לו, בבקשה. הוא אומר, אני טס במיוחד מארצות הברית לארץ ישראל בשביל לפגוש אותך. באתו טובו, ברוך הבא. הוא בא אליי למשרד, אדם מבוגר, אומר לי, אני פרופסור באוניברסיטה זו וזו, אבל יש לי עוד תפקיד. אני אומר לו, מה התפקיד השני שלך? הוא אומר לי, אני, הוא בא לי, זה ביה, כמעט קפלתי מהכיסא. אני גם כומר. כומר? מה אתה עושה אצלנו במשרד? לא אמרתי לו, אתה מתחיל לפגוע בו. הוא אומר לי, אני לא בדיוק כומר. אני אחראי על 30,000 כנסיות בעולם.
30,000. אבל כאן מפוזרות בכל העולם. ואני צריך לבוא לדבר לפניהם בעוד שבועיים. ולפני שאני מדבר לפניהם, אני צריך את הרשות שלך. נו, תגיד מה אתה צריך רשות, אני אגיד לך. הוא אמר לי, תדע, אני למדתי את כל הנצרות. אני פרופסור בתיאולוגיה, אני מלמד תלמידים להיות כמרים. והגעתי למסקנה שכל מה שמלמדים בנצרות זה הכל שקר. איך ידעתם? שקר. למה? כי אנחנו מלמדים את התלמידים שלנו שהקדוש לא אוהב יותר את עם ישראל, במקומם בחר בנו. אבל אני רואה בעיניים, אוהב אתכם, שיחזיר אתכם לארץ, ומנה לכם את ירושלים, ואת כל ההבטחות הוא מקיים, נתן לכם חוכמה, הארץ נותנת פריה בענפה, אתם מתיישבים ביהודה ובשומרון, כל מה שהקדוש ברוך הוא הבטיח הוא? הוא יפר את ההבטחה עם עם ישראל או לא יפר? לא. הוא מקיים את ההבטחה? כן. הוא אומר, זה מה שאני רואה, ואני לא רוצה להמשיך ללמד שקר. אני הולך לומר לכל 30,000 הכמרים שלי, תדעו לכם, האפיפיור הוא שקר. היהדות היא אמת. אם אתם רוצים ללמוד אמת, אתם צריכים לעשות מה שכתוב בספר זכריה. ילדים, אתם יודעים מה כתוב בספר זכריה? לא יודעים מה כתוב בספר זכריה? זה קשור לזה. לא בד. עוד מציאות כתוב בספר זכריה שלעתיד לבוא, יש לי פה כנף אחד, יש לי פה כנף, ויש לי פה כנף, ויש לי פה כנף. כתוב שיבואו 10 אנשים מכל לשונות הגויים ויחזיקו בכנף איש יהודי ויגידו לו, בואו תלמד אותנו את האמת. הוא אומר, אני הולך להגיד להם, אם אתם רוצים לדעת את האמת, לכו תמשיכו ליהודים בארבע כנפות ותגידו להם, תלמדו אותנו את האמת בבקשה. הוא אומר, אני הולך לומר את זה. אתם מוכנים? כן. אתם מוכנים? כן. ללמד את כולם? אתם מוכנים להיות אבא מנגולים? כן! תהי רצון שתצליחו! אמן! שבת שלום! שבת שלום! חודש טוב! אמן! שיהיה לכם ברכת עולם עליכם! אמן! לכם יהיה רצון ולכם עולם!